שלום חברים, אז כאשר נותנים משימה לעובד חשוב לוודא שהוא מבין את המשימה לפני שמתקדמים לנושאים אחרים, מה הכוונה? נותנים משימה לעובד, מבקשים לנו לעשות איזה משהו, עכשיו יש מנהלים שהם רוצים להתקדם, אז הם נותנים לעובד משימה ואז אומרים לו אוקיי, מתי זה יהיה מוכן? או תטפל בזה? כן, ובזה זה נגמר, זה מנהלים קוקויים, בסדר? מנהלים יותר חכמים, כשהם נותנים משימה לעובד, אחד הדברים הכי חשובים לעשות, אם לא החשוב ביותר, הוא לוודא שהעובד מבין מה המשימה. כי אם אתה נותן לו משימה, ואתה בטעות, לא הסברת את עצמך ברור, והעובד, אולי, לא נעים לו להגיד לך שהוא לא הבין אותך, או שהסברת ברור, והוא לא הבין אותך. עובדים לפעמים יש להם חרדה להגיד שהוא לא הבין. כלומר, אם אני אגיד שאני לא הבנתי, יחשבו שאני סתום, יחשבו שאני מטומטם, יפטרו אותי. מסיבות שונות כאלה ואחרות, אלף אלפי סיבות יכול להיות, או שאתה לא הסברת את עצמך נכון, או שהוא לא הבין אותך נכון, או שגם לא הסברת את עצמך נכון וגם הוא לא הבין אותך נכון, או שאמרת בדיוק מה שהתכוונת והוא הבין בדיוק מה שאמרת, אבל אם אתה תחשוב על זה שנית, אתה בכלל תראה שהייתה פה החלטה לא נכונה. בקיצור חברים, מה שזה אומר פרקטית, שכאשר נותנים משימה לעובד או משימה למישהו, צריך לוודא שהוא מבין את המשימה. ואיך יודעים שהוא מבין את המשימה? באמצעות דו-שיח. שלום אדוני, אני מבקש שתעשה ככה וככה. אוקיי, סבבה. אתה יכול להגיד לי בבקשה מה הבנת אותי? זהו, מאוד פשוט. אתה יכול להגיד לי בבקשה מה הבנת אותי שנראה שאני הסברתי נכון? תראה, אני לא בטוח שהסברתי נכון. אתה יכול להסביר לי בבקשה מה הבנת שנראה שאני הסברתי את עצמי נכון? זה לא שאתה סתום, אולי אני סתום, לא הסברתי נכון. עכשיו, אני לא נכנס כרגע לשאלה איך לנהל דו-שיח עם עובד שלך ואיך לוודא שהוא הבין אותך, שהוא הבין את המשימה. השאלה כרגע שאנחנו מדברים עליה היא לא איך לוודא שהעובד שלך הבין אותך. זה לא השאלה. הרעיון כרגע מה שאני אומר הוא שצריך לוודא. איך לוודא זה שאלה אחרת, אבל צריך לוודא שהבן אדם מבין את המשימה. אין טעם להתקדם לכמה זמן זה ייקח לך, מתי זה יהיה מוכן, תעדכן אותי. אין טעם להתקדם לזה אם אתה לא בטוח שהבן אדם מבין את המשימה. ותחשבו על זה. מדע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב ניהול עובדים, איך לנהל עובדים, איך לתת משימות לעובדים, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מדע נוסף, שיהיה בהצלחה.